שלום לכולם, בהרצאה הזאת אני רוצה להראות לכם מבנה תיקיות שמייקרוסופט עשו בשבילנו לשיתוף, כדי שלא נעשה C, Project X ונפתח בפנים תיקיות. מייקרוסופט כבר עשו לנו תיקיות משותפות שנקראות Public, וכל המשתמשים יכולים להניח שם את הקבצים. הם כבר יעצרו עבורנו תיקייה לפיקצ'רס משותפים, לתמונות משותפות, לשירים המשותפים. עכשיו, ברירת מחדל שהתיקייה הזאת זמינה לכל מי שבמחשב הנוכחי, אבל אפשר גם לפתוח אותה לשיתוף לכל הרשת. בואו תראו, ב-C-Users, נניח לי user admin שלי, ברירת מחדל שרק האדמין יכול להיכנס, רק היוזר הזה יכול להיכנס לתוך התיקייה של עצמו, או אדמיניסטרטור של כל המחשב, או סיסטם שזה מערכת הפעלה עצמה. אז או מערכת הפעלה עצמה לצורך גיבויים, או אדמין שזה היוזר הנוכחי, או אלו שמוגדרים כמנהלים של המחשב. וגם יש יוזר פאבליק, שבפנים אמרנו יש את כל המיוזיקס ופיקצ'רס המשותפים. דרך אגב, בפנים אין באמת תמונות. אני יכול להניח בפנים תמונות, אני יכול להניח בפנים, נניח מסמכים משותפים. בוא נעשה איזשהו מסמך, כמו שאני אוהב, 1-1-1. הנה, עשינו מסמך. ואז כל מי שרוצה יכול לגשת אליו. עכשיו, דרך אגב, מה הרשאות שחלו על המסמך הזה כברירת מחדל? אנחנו יכולים לראות פה בסיקיוריטי, שיש פה הרשאות לכל מי שאינטראקטיבית נמצא על המחשב. זו קבוצה דינמית שכל מי שעושה לוגין למחשב אוטומט מתקבל אליה. אז אומר בקיצור, כל מי שנמצא פיזית על המחשב. איך אנחנו דרך אגב יכולים לבדוק שאנחנו בפנים? אם אנחנו נעשה who am I slash all את הפקודה הזאת, אנחנו נראה who am I slash all שאני admin, זה הסיד שלי. דרך אגב, אני היוזר הראשון, אז אני 1001. כל יוזרים אחרי אדמיניסטרטור המובנה מתחילים ב-1000. אז אני הראשון, ואני חבר בכל הקבוצות האלו שרשומות פה, everyone, ואדמיניסטרטורס אני חבר, ויוזרס אני חבר, ושימו לב במה אני חבר בקבוצת אינטראקטיב. אתם רואים? זאת קבוצה שבגלל שאני נמצא פיזית על המחשב הזה, אני נמצא חבר בה. אז כל מי שעושה לוגין למחשב, לא משנה מי הוא, כל מי שפיזית נמצא על המחשב הזה, אוטומט מתקבל לקבוצת אינטראקטיב, שזה הסיד שלה. אתם רואים? זה הסיד שלה, Security ID שלה. והסיד הזה, המספר בהבטחה הזה, הוא זה שנמצא כאן באינטראקטיב ונותן read ו-write וגישה מלאה. מה אנחנו למדים? שלקובץ שנמצא בתיקיית public, כל מי שנכנס למחשב מקבל אותו. אבל מה קורה לגבי השיתוף? אנחנו כרגע אין לנו אף שיתוף במחשב. זאת אומרת שאם אנחנו נעשה שני סלשים 127.0.0.1, זה אומר אני פונה לעצמי, אני רואה שאין לי שום שיתוף במחשב הזה. אתם רואים? אין לי אף שיתוף גלוי. אז אנחנו יכולים גם לשתף את התיקייה הזאת. איך אנחנו משתפים אותה? אנחנו הולכים לקונטרול פאנל הישן, אולי הם יעשו את זה גם בחדש, אני לא יודע. Network and Internet, Network and Sharing Center. דרך אגב, הסיבה שהם החליפו קונטרול פאנל מישן לחדש ועוזבים את הישן, כי הישן לא מותאם לטאצ' סקרין, לטאבלטים. אז אנחנו ברשת פאבליק, הנטוורק שלי, ויש פה Advanced Sharing, Change Advanced Sharing. אתם רואים? Change Advanced Sharing. אז ככה, ב-Change Advanced Sharing אמרנו שיש לנו פה פרופיל נוכחי של פאבליק, אני מדליק את השיתופים ברשת הפאבליק, גם שיגלו אותי וגם שיהיו לי שיתופים. כרגע הדלקתי את השירות של השיתוף, אבל זה לא מה שמעניין אותי. מעניין אותי ב-All Networks, שימו לב, יש פה All Networks, עוד פעם, יש פה שלושה חלקים, Private, רשת שהיא Private, שיש לה, האם להדליק Discovery, גילוי ברשת, והאם להדליק שיתופים. רשת שהיא נוכחית, שהיא פאבליק, אמרתי תדליק את הגילוי ותדליק את השיתופים ברשת אפילו שהיא ציבורית, ויש הגדרות עבור All Networks. פה ההגדרות הן לא קשורות לשיתוף ולגילוי, אלא קשורות לכל מיני דברים אחרים. מה הדברים האחרים? Public Folder Sharing. זה בדיוק מה שמחפשים. When Public Folder Sharing is on, כש-Public Folder Sharing דלוק, People on the Network, אנשים ברשת, יכולים לגשת לפאבליק פולדר. יאללה, בוא נשתף. הוא כאילו עושה שיתוף אוטומט. דרך אגב, לפני שאני לוחץ סייב, אני גם רוצה להראות לכם מה ישתנה. כרגע, שיתופים שיש במחשב, אתם רואים, יש רק admin dollar, c dollar,
וה-IPC דולר לתוכנות. זה השיתופים שיש לי כרגע. אני מעביר את זה ל-Turn On, וגם אתם יודעים מה אני עוד אדליק, זה הבטחה שיהיה מוצפן בהצפנה של התקשורת, תהיה ב-128 ביט ולא ב-40 ביט, כאילו תקשורת מפתח הצפנה יהיה ארוך יותר וקשה לשבור. מה אם חייבים סיסמה? אם אני אעשה פה turn off, אפשר יהיה להתחבר בלי סיסמה, זה למעשה פותח את היוזר של הגסט. זוכרים, יש יוזר שנקרא גסט, אורח, שזה כל אחד שאפילו לא יודע שום סיסמה, יוזר סתם, מישהו מהרשת שאפילו אין לו שם וסיסמה, יכול להתחבר למחשב שלי בלי שם וסיסמה, והוא ייכנס כגסט. כרגע גסט קבוי.